כן, הטרור נמצא בכל ארץ ישראל, והוא גם לצערנו הרב, הבוקר פגש את בירת ישראל בכניסה לירושלים. בואו נקווה שזה לא גל חדש שאנחנו לא ראינו הרבה זמן, וזה רק אירוע חד פעמי. נתפלל שגם לרפואתם של כל הפצועים. כן, כמובן, אריה, ממה שאתה מבין ויודע, מה המצב שם בזירה עצמה? בזירה עצמה אין כבר פצועים, כל הפצועים פונו מהזירה זה הכניסה לעיר, הטרמפיאדה לכיוון מירושלים לתל אביב, כביש 1, ידע לכיוון כביש 1. וכמו שגם דיווחתם, יש פצוע אנוש, פצוע קשה, כנראה, אני אומר, כנראה, מסתייג ממש, ונטען שהיה בתוך תיק, אבל אני אומר, כנראה, מה שבטוח, המצלמות של העירייה מכסות את האזור, אני מכיר את כל המצלמות שם מכסות את האירוע, ואני בטוח שהתשובות כבר ידועות למי שצריך לדעת, בין אם זה בשרק, בין אם זה במשטרה, וכמו שאמרתי, בואו נקווה שזה רק אירוע חד פעמי, לא רק, זה אירוע חד פעמי, כי אנחנו רגילים לזה שבדרך כלל פיגועים שהם מקבלים תפנית לכיוון חדש, זה סוג של גל שמחכה אותו מחבל, הם מחכים אותו ממחבלים אחרים. מקווה שזה לא יקרה במקרה הזה. כן, שוב אנחנו חוזרים לפי מה שאתה אומר, האם באמת מדובר במטען, אז זה לא בדיוק סוג הטרור שאותו ראינו בתקופה האחרונה, טרור יחידים של אדם שיוצא מהבית עם כלי נשק או עם סכין, ובעצם יש פה סוג אחר, כמובן שאלות קשות, באיך הגיע המטען הזה לעיר הבירה שלנו, יש עוד בהחלט הרבה מה לשאול, אבל אריה, אתה סגן ראש העיר ירושלים, איך העירייה נערכת לצערנו למודע ניסיון במקרים כאלו? ירושלים, כמו שאמרת, לצערנו אהב לומדת ניסיון, והכוחות העירוניים פועלים יחד, יד ביד, עם כוחות המתנדבים, זה מד"א, איחוד הצלה, זק"א, לשכות הרווחה. ברגע שיהיה ברור מי הנפגעים, אז ימצאו את המשפחות שלהם, יגיעו אליהם, יחד, כמו שאמרתי, עם מד"א, או איחוד הצלה, יש ליווי בבתי החולים, יש ליווי לצערנו הרב, אם צריך גם כשיש לוויות, לסייע למשפחות, וכמובן להחזיר את המקום כמה שיותר מהר לשגרה, בין אם זה לפתוח את הצירים ולתקן את מה שצריך לתקן. העירייה למודה לצערי הרב, ובוא נקווה, כמו שאמרתי, שאין עוד אירוע. אני כרגע שומע שיש איזו התרחשות באזור רמות, ובוא נקווה שזה לא אירוע נוסף. אז בהחלט אנחנו נמשיך ונעדכן גם בעניין הזה. אריה, האם יש כרגע מבחינת העירייה הנחיות מסוימות, בין אם זה למוסדות החינוך שיפתחו בעוד כ-20 דקות, בין אם זה לנהגים, זו שעה של תנועה מאוד עמוסה בכבישי ירושלים? בוא נגיד, מי שלא חייב להגיע כרגע לכיוון ירושלים, עדיף שלא יגיע. כמו שאמרתי, ומה שאני מבין כרגע, פיצוץ כרגע בשכונת רמות, בצומת רמות, אומרת שאירוע נוסף, אז אני מקווה מאוד, כמו שאמרתי, שזה לא זה, אבל אני אומר, מי שלא צריך להגיע לירושלים, פשוט שלא יגיע. כרגע בקבוצה שלנו, של חברי ההנהלה וסגני ראש העיר, יש דיווח על אירוע נוסף בצומת רמות. כן. מי שלא צריך להגיע היום לירושלים, מוטב שלא יגיע, יחכה שהתנועה תתבהר והדברים יתבהרו ולא להעמיס על הצירים. כן, בהחלט כך. אריה קינג, סגן ראש העיר ירושלים, תודה רבה לך ששוחחת איתנו ושנשמע בשורות טובות. אמן, תודה.